הממשלה החליטה אתמול על הקמת רשות לאומית לצעירים. היוזמת היא השרה לשוויון חברתי גילה גמליאל. שלום לך. שלום. השרה גמליאל, לפני שנדבר על ענייני משרדך, נפתח בכל זאת במצב הביטחוני. השאלה הנגזרת ממנו בעקבות אירועי הימים האחרונים, עונש מוות למחבלים. מה עמדתך בסוגיה הזאת? תראה, הנושא עולה לשיח ציבורי, אבל הוא לא מספיק מקבל את כל האלמנטים המקצועיים, ביטחוניים, סביב הנושא. Mm-hmm. אני מאמינה, כמו כל דבר, שצריך לדון בדברים בצורה רצינית, לקבל תמונת מצב מקיפה, ורק על בסיס זה בהחלט ניתן לקבל החלטות. על אותו משקל של הצבת גלי המתכות, יש שיח מן הצד האחד ציבורי, אבל מן הצד האחר צריך גם תמיד לבחון את הנסיבות, את כל העמדות של כל גורמי הביטחון, להבין את ההשלכות בכל התחומים, ואז לקבל החלטות בצורה נחושה, מקצועית, עניינית ורצינית. אוקיי, עכשיו לענייננו, השרה גמליאל, הממשלה מאמצת אתמול את היוזמה שלך להקמת רשות לאומית לצעירים. מה זה ולמה צריך רשות כזאת? כן, אני חושבת שמדובר בבשורה מאוד מאוד טובה לצעירים שלנו. מדובר כשני מיליון צעירים במדינת ישראל בחתך הגילאים של 18 עד 35, שמרבית הנטל בעצם הם על הכתפיים שלהם, והגיעה העת שהמדינה תראה אל מול עיניה בנייה של תוכניות אסטרטגיות ארוכות טווח, שישימו על שולחן הממשלה את כל הדרישות, את כל האתגרים שעומדים לפתחם של הצעירים, ולתת להם מענה מדויק ומקצועי, כולל משאבים. כן. לשם כך הוקמה הרשות. הרשות מהבחינה הזאת תגיש בתוך 9 חודשים את התוכנית הלאומית עבור הצעירים, וגם היא תתכלל את כל הפעילות שכבר היום מתקיימת בכל כך הרבה משרדי ממשלה, תוך כדי ראייה ארוכת טווח, שתיתן בדיוק את המענה עבור הצעירים שלנו. אבל איך אפשר להבטיח שלא יקרה כאן, מקימים כאן עוד גוף בירוקרטי, שבמקום לקצר תהליכים אולי יהפוך אותם למורכבים יותר? הרי זה גוף חדש שיקרו בעצם תאום ולא יישום של דברים. כן, שאלה טובה, שהתשובה שלה היא בדיוק לראות כיצד הרשויות האחרות פועלות על מנת לקדם את הנושאים שעומדים לפתחם. אני יכולה לתת דוגמה את הרשות שנמצאת במשרדי, הרשות לפיתוח חברתי-כלכלי של החברה הערבית בישראל, שהגשנו תוכניות בסדר גודל של 15 מיליארד שקלים, וכך צריך לעשות גם כן בראייה שהיא ראייה אסטרטגית, שנותנת את הדיוק בפעילות הממשלתית עבור הצעירים, וזה דבר שכל כך חסר. בשיתוף פעולה עם התאחדות הסטודנטים בישראל וכל הגופים והארגונים שעומדים ביחד ומטפלים היום במגזר השלישי בתחום הצעירים, לשבת בשולחן אחד ולגבש תוכנית לאומית בעבור האוכלוסייה הצעירה בישראל, על מנת שאת ההון האנושי הזה אנחנו כולנו נממש את הפוטנציאל שלו. אוקיי, השרה גילה גמליאל, תודה רבה לך על הדברים. תודה רבה.